טוב, אז הנה דוגמה לקוד סקרץ' שתלמידים יצרו בהתאם לסיפור אליעזר והגזר. אפשר לראות שהתלמידים הוסיפו דמויות לפי הדמויות שהופיעו בסיפור, והם גם יצרו רקע משלהם לתסריט. בשלב הראשון הם הוסיפו אירוע לחיצה על הדגל הירוק, ובעצם האירוע גורם לגזר הראשון שתקוע באדמה להופיע במיקום שהם קבעו לו, ולשאר הדמויות להיעלם, כי בעצם אנחנו לא רוצים לראות אותם בתחילת הסיפור. כאשר לוחצים על הגזר, בעצם משודר מסר שגורם לדמות הבאה, דמות הסבא, להופיע על המסך, ואנחנו רואים שכאשר משודר המסר הזה, הוא מופיע במיקום שהתלמידים קבעו לו, וכשלוחצים עליו בעצם משודר המסר הבא. וככה בעצם הם קבעו עבור כל דמות שברגע שילחצו עליה, היא תגרום לדמות הבאה להופיע. אז כמו שרואים כאן, לחיצה על דמות הסבתא משדרת את מסר 3, ובעצם כאשר מתקבל מסר 3, הילדה מופיעה וכן הלאה וכן הלאה, הכלב, החתול והעכבר. העכבר בעצם שהוא הדמות האחרונה בסיפור, כאשר לוחצים עליו בעצם משודר מסר 7 שגורם לכמה דברים לקרות. בעצם מופיע גזר אחר, כשזה בעצם גזר שנמצא מחוץ לאדמה. הגזר הראשון מוסתר, ויש דמויות שמדברות, שמביעות בעצם שמחה על זה שהצליחו להוציא את הגזר מהאדמה, וזה בעצם סוף הסיפור. אפשר לראות את דוגמה, אני לוחצת על לחצן על הדגל הירוק, כל הדמויות נעלמות, הגזר מופיע, כשאני לוחצת עליו מופיע דמות הסבא, ולאחר מכן סבתא, כשאני לוחצת על הסבתא מופיעה ילדה, הכלב, חתול והעכבר, וכשלוחצים על העכבר מופיע צליל ניצחון, וזה בעצם סוף התסריט.